שלום לכם, שמי יהודית הנשקה, ואני מבקשת להסביר ולתאר קצת את המיזם שלנו שעוסק בלשונות היהודים ובתיעוד ובשימור שלהם. ראשית נשאל מה הן שפות יהודיות ומה הן לשונות יהודיות. יהודים התגוררו בקרב עמים שונים במשך מאות שנים ודיברו בלשון המקומית של המקום שהם התגוררו בו. מן הצד השני, הם השתמשו בלשון העברית שלהם כלשון דת, כלשון תפילה, כלשון לימוד, כלשון דרשות. זאת אומרת, העברית לא הייתה קפואה כלשון תפילה כלשון תפילה ולימוד, אלא הייתה גמישה יותר. אפשר לקרוא לזה בעצם לשון ספרותית חיה. המגע המרתק הזה בין העברית ובין הלשונות המקומיות יצר את הלשון היהודית. זאת אומרת, כאשר יש לי שפה לא יהודית ובצידה אותו דובר משתמש בלשון העברית, נוצרות, יש השפעות בין הלשונות הללו. ההשפעות יכולות להיות, עשויות להיות בין הלשון המקומית משפיעה על העברית, העברית משפיעה על הלשון המקומית, והתוצר הזה הוא בעצם הלשון היהודית. הלשונות הללו עצרו בתוכן שפעי שפעים של תרבות, של שירה, של פרוזה, של משפט, של ספרות עממית, שנמסרו בעל פה מדור לדור. בעצם הלשונות הללו, מן הצד האחד, הן לשונות מיוחדות באשר הן, משום שיש להן מאפיינים מעניינים וייחודיים בדקדוק שלהם, באוצר המילים שלהם, בסמנטיקה ובתחביר, ומן הצד השני, הן נושאות תוכני תרבות מרתקים שנמסרו בעל פה. ניקח לדוגמה תשובה שכותב הרמב״ם, תשובה הלכתית. הנה תראו, הרמב״ם כותב בערבית, אבל משלב מילים בעברית, כמו למשל חכמים, ועל הידיעה הערבית נוספת למין על חכמים. זאת אומרת, המילה חכמים שוקעת בתוך הערבית כאילו היא מילה ערבית, אבל בעצם זו מילה עברית שהשתקעה בערבית, ויש ביטויים אחרים, בין שליח ציבור, לחכמים, להלכה ועוד. עכשיו, בעוד שכאן, בדוגמה שנתתי של התשובה של הרמב״ם, זאת תשובה הלכתית, בואו ניקח דוגמה אחרת מן היידיש. לקחתי את הקטע הזה מהוויקיפדיה ביידיש, והקטע הזה הוא לא קטע שעוסק בנושא דתי או הלכתי. הנה תראו איך הגרמנית העתיקה משלבת בתוכה מילים עבריות, לשון, בעיקר, במשך, תקופה, תורה, לשון קודש, וכמובן המבטא והמשמעות של המילים הללו לעתים שונה מן המשמעות המקובלת בעברית, בגלל המגע בין הגרמנית או השפות האחרות שהיידיש נפגשה בהם ובין העברית. בעצם כשאנחנו מדברים על לשונות יהודים, אנחנו מדברים על מגוון רב של לשונות. אנחנו מדברים על ערבית יהודית לסוגיה, ארמית יהודית, פרסית יהודית לסוגיה, גיאוגית יהודית, ספרדית יהודית, וכמובן גם היידיש. עכשיו, כשאנחנו מדברים על ערבית יהודית, ניקח לדוגמה במרוקו או בתוניסיה, מובן שלכל קהילה יש הניב שלה. יש הבדל בין צפון תוניסיה לדרום תוניסיה. במרוקו יש הבדלים גדולים בין הקהילות השונות, למרות המכנה המשותף של מרוקו או שבכלל של צפון אפריקה, יש הבדלים בין קהילה לקהילה, אותו דבר אפשר לומר על תימן, וכמובן על ארצות אחרות כמו דוברי פרסית, ארמית וכולי. זאת אומרת, יש לנו שפע של תרבות, שפע של ניבים לשוניים יהודיים שאנחנו לא כל כך יודעים עליהם. בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, הקהילות הללו מתחילות לנוע ולזוע, בין מסיבות של פוגרומים, של שואה, בין מסיבות של הגירה של התנועה הציונית, הקמת מדינת ישראל, ובעצם הקהילות הללו מתרוקנות מתושביהן. מדינת ישראל, ניקח את מדינת ישראל כדוגמה, מדינת ישראל בעצם קולטת לתוכה בני קהילות שונות שדוברות לשונות יהודיות שונות. היה כאן ניסיון הירואי לקבץ את כל הבליל הלשונות הללו ולאחד אותם תחת לשון אחת, הלשון העברית. הניסיון הזה הצליח במידה רבה, משום שברגע שהורינו, או הסבים והסבתות שלנו, הגיעו לכאן לארץ,
לאט לאט או מהר מהר הפסיקו לדבר בלשונות היהודיות הללו, נשאיות התרבות וההיסטוריה שנהגו בקהילותיהם, והתחילו לדבר עברית. בשפה שלא מדוברת, שפה שמתנתקת ממקורותיה, הולכת ודועכת. הולכת ודועכת עד כדי כך שהיא נעלמת. זאת אומרת, דור הילדים או דור הנכדים כבר לא מדבר בשפה הזאת, משום שהוא רוצה להשתלב בארץ החדשה, משום שהוא לא כל כך, אין לו כל כך קשר אמיתי ויומיומי לקהילות המוצא. הנושא הזה של שפות בהכחדה הוא לא נוגע, הוא לא ייחודי דווקא לעברית. הנושא הזה מטריד פרויקטים וגורמים שונים ברחבי העולם. הנה לנו דוגמה של אתר אונסקו שנותן אטלס שלם של לשונות, לשונות שנמצאות בהכחדה ומנסה להתמודד איתם. אבל בנוגע ללשונות יהודיות, כמעט שלא נעשה דבר. כשאני אומרת כמעט, אני מתכוונת לכך שיש אנשים פרטיים שהקליטו, בני משפחה, הקליטו קהילות, הייתה להם מודעות גדולה מאוד לקהילות שלהם ורצו לשמר את התרבות, רצו לשמר את הביגוד, רצו לשמר את הצד הגסטרונומי. כן, אנשים פרטיים עסקו בעניינים הללו, אבל באופן מאורגן כמעט שלא נעשה דבר, ועל זה בא לענות המיזם שלפנינו. המטרה העיקרית של הפרויקט היא לתעד, להקליט, לצלם כל עוד אפשר, ולפני שהדוברים הללו בעצם ילכו לבית עולמם בסעיפה טובה, והתרבויות שהן נשאו איתם ייכחדו מן העולם, משום שאנחנו, דור הבנים, לא יכולים להמשיך ולהעביר אותם. אנחנו כבר בני תרבות אחרת, גרים בארץ אחרת ודוברי לשון אחרת. כמו שאמרתי, הערך של הלשונות הללו הוא אדיר. הן נושאות בתוכם ייחודי לשון וייחודי תרבות, והאוצרות הרוחניים האלה נמצאים כאן איתנו, ואנחנו צריכים להציל אותם. כשאני אומרת איתנו, אני מתכוונת בבית ההורים שלנו, אצל הסבא והסבתא, הדוד, הדודה, השכן, נמצאים כאן איתנו, ונדמה לי שאנחנו, הדור השני או השלישי, שהשתלבו בארץ, ובעצם עומדים על גבי הקרקע המוצקה שההורים שלנו, שעלו לכאן, יצקו לנו, נראה לי שזה חובה קטנה שאולי נוכל לפרוע להם, ולתעד ולהציל את התרבות שלהם, שהם לא התפנו לעסוק בה. חשיבותו של המיזם הישראלי היא בצד, הן בצד הציבורי והאישי, הן בצד האקדמי. בצד הציבורי, מן ההיבט הציבורי, השימור של המסורות הללו, שבעל פה עשויה לתרום להכרת התרבויות היהודיות, וכמובן לגבש ולחזק את הזהות של ישראלים, שהמוצא שלהם בקהילות שכמעט לא נחקרו ולא נקרא השפעתם על החברה הישראלית. אבל יש לנו גם יתרון או היבט אקדמי, כי התיעוד של הלשונות הללו מכל רחבי העולם חשוב מאוד למחקר הבלשני של כל שפה מקומית שהיא. זאת אומרת, זה עשוי, תיעוד של הספרדית היהודית עשוי להשפיע, עשוי להשפיע או להעיר סוגיות בספרדית, וכנ"ל אותו דבר בערבית ובשפות אחרות. גם תחומי מדע אחרים כמו ספרות, כמו היסטוריה, כמו תרבות, פולקלור, ועוד עשויים להתברך באוצר הנדיר הזה, משום שהדוברים שאנחנו נקליט או נתעד יספרו לנו על ההיסטוריה של הקהילה שלהם. הם ידברו על יצירות ספרותיות שנוצרו בעל פה, בפי נשים, בפי גברים ואחרים. מנהגים, וכל זה כמובן יהיה בלשון היהודית שהם ידברו. מה בעצם צריך לעשות? ראשית כל, להקליט, לצלם, להקליט, לצלם. כמעט לכל אחד מאיתנו יש מכשירי הקלטה וצילום מאוד נגישים, בין אם זה בטלפון, בין אם זה מכשירי הקלטה אחרים, וקל מאוד לתאם עם בן משפחה ולהקליט אותו בשיחה, במרפסת, בגינה, תוך כדי ישיבה בניחותא בבית. חשוב
באמת להיכנס לאתר ולקרוא כמה טיפים שנתתי כדי שההקלטה תהיה מוצלחת וברורה, אבל הקלטה וצילום ושיחה בלשון היהודית, זה השלב הראשון החשוב והדחוף ביותר. כמובן שמטרת המיזם הזה היא לרכז חומרים שמצויים בידי הציבור, כמובן נחזיר אותם למי שמבקש, אבל לרכז אותם באיזשהו מקום אחד שיהיה אפשר להגיע אליו לצורכי מחקר ולצורכים אחרים. מטרה נוספת היא תרגום של החומרים הללו, וכל העניינים הללו כמובן משניים להקלטה ולצילום. בעצם מה שאנחנו מבקשים כאן את השתתפותכם הוא לשמר או לתעד את בית אבא, את בית אמא, את בית הסבתא והסבא, הדודים והדודות שיקרים לנו. יקרים לנו וחלקם הגדול לא ידע או לא יכול היה או לא מספיק היה מודע לחשיבות של האוצרות הללו שהוא נושא איתו. הנה לנו לקחתי כאן, יש כאן קישור של נכדה שמספרת על סבתה, מספרת בהתרגשות רבה על תכונותיה של סבתה, על הלשון, על החום, על העניינים אחרים, אתם מוזמנים להיכנס ולקרוא. ובאמת, כמו שאמרתי, אנחנו יכולים לתת מחווה קטנה להורים שלנו או למשפחות שלנו על ידי שימור ותיעוד המסורות הלשוניות שלהם, המסורות התרבותיות שלהם. באתר עצמו נוכל גם לצרף הקדשה לאותם יקרים שאנחנו מבקשים לשמור את תרבותם. אז מה עושים? ראשית כל, להקליט ולצלם. אפשר לשוחח שיחות חופשיות, אפשר לשוחח שיחות מונחות לנושאים שונים, כמו מעגל החיים, מינה, לידה, ברית מילה, זוהר, בר מצווה, עד פטירה. אפשר לשוחח על מעגל השנה, חגים, שבתות, ראש השנה, יום כיפור, פסח. אפשר לשוחח על חיי משפחה, על חיי הקהילה, חיי החברה, נושאים שנשים העבירו זו לזו, מנהגים, פתגמים, וכמובן לשונות סתרים, הלשונות שיהודים דיברו בהם כדי להימנע מכך שלא יהודים יבינו אותם. מובן שלא צריך, לא חייבים לעסוק בכל הנושאים הללו. כל הקלטה שהיא, כל תיעוד שהוא יתקבל בברכה, רק חשוב לציין שהתיעוד חייב להיות בלשון היהודית. כלומר, גם אם אנחנו לא לגמרי שולטים בלשון היהודית, אפשר לשאול את השאלות בעברית, אבל לבקש מן האבא או אמא, הדודים, הסבא והסבתא, להשתדל להיצמד ללשון היהודית כדי שנוכל לשמר אותה. כמובן, אם יש בידיכם הקלטות אודיו, וידאו וחומרים אחרים שאפשר יהיה לשמור באתר, תוכלו ליצור איתנו קשר ואנחנו נשתדל לעשות כמיטב יכולתנו כדי לקלוט את החומר המדובר. מי שרוצה להתנדב בתרגום, נשמח לקבל ממנו גם כן פנייה ונוכל להעסיק אותו בתרגום של החומרים הללו. אבל כמו שאמרתי, דבר ראשון, לפני שיהיה מאוחר, לתעד את התרבויות הענקיות האלה שהולכות ושוקעות באדמה. המיזם הזה הוא בתמיכת מכון בן צבי לחקר קהילות ישראל במזרח, הוא והפקולטה למדעי הרוח של אוניברסיטת חיפה. על צוות ההיגוי נמנים פרופסור משה בר אשר, נשיא האקדמיה ללשון העברית, פרופסור מאיר בר אשר, פרופסור בנימין הרי, פרופסור ג'פרי חן ופרופסור יהודית שלנגר, ואני שבה וקוראת לכם לבוא, להשתתף איתנו ולשמור על לשון הבית, על בית אבא, אמא, סבא וסבתא. תודה רבה.